مخيمين؟ كيف تكيدي مخيمين؟ كيف؟ يوفي هلا؟ ميا؟ ما زين؟ Yeah.
Oh,
Thank you.
אנחנו נתנו סופגניות. אפשר גם להיות סופגניות. כולם לשקיע. כולם לכיסאות חוזרים על מוש. תביא לי את הקו שלך, מאמי. תביא לי את הקו שלך, גובה. לשבת, לשבת, אני קבע לנו. היי, שלום, אני מר סביבון, אוהב לישון המון המון. יש לי בית קט מצחיק, שאותו אני מחזיק. נא עזרו לי קצת לקום, כי אני מעט רדום. קראו בקול מר סביבון, ומיד תפסיק לישון. מר סביבון, מר סביבון, קום מהר. די לישון!
Thank you.
להורים וכל הילדים לשבת סביב הגיגיות ולתופף ביחד. קדימה, כולם, כולם, כולם לרדת למטה. Yeah.
כולם לוקחים להם פנס, מי שאין לו, אנחנו מחלקים לו, אנחנו לוקחים חופיות, שאתמחם, כל המחלות, כל הילדים, כן. הורים יושבים, אין את פנס, הורים יושבים בקיצה. הורים יושבים בקיצה, אין את פנס באמצע. כולנו יכולים כך, בלי להתאמץ, להפוך
ليلتي